אנחנו מזהים שישנן רקטות ואמצעי לחימה נוספים שחיזבאללה משגר לשטח מדינת ישראל שיוצרו בסוריה והועברו לחיזבאללה מסוריה. אנחנו נתקוף כל ניסיון העברת אמצעי לחימה מסוריה לחיזבאללה ונתקוף כל תשתית שנזהה בסוריה שתכליתן לייצר אמצעי לחימה עבור חיזבאללה. نحاول الاقتراب قليلا لكن نحاول ايضا لا نعيد عمل الجهات المختصه. من أي سكنيين ويعني هناك كبير على أشكال ببنائين سكنيين ويعني هناك دمار كبير على أرقام هو اليوم نجم المعلومات يعني قد وردت إلينا من مصادر عدة. نحن